נחירות בקרב ילדים עלולות להעיד על קושי נשימתי בשינה עד כדי הפסקות נשימה. על הפרעות נשימה חסימתית בילדים, התסמינים והטיפול, בסרטון הבא. הפרעת נשימה חסימתית בשינה יכולה להתבטא במקרה הקל בנחירות, במקרה הקשה יותר עד דום נשימה בשינה, שמתבטא בנחירות עזות עד כדי השתנקות והפסקות נשימה למספר שניות. תופעה זו יכולה... להוריד את איכות השינה ולגרום להשלכות מהלך היום וגם לטווח ארוך. התופעה מופיעה בשלושה אחוז מהילדים, אבל עד ארבעים אחוז מהילדים שנוחרים. הסיבה לכך היא בעצם הגדלה של רקמות השקדים. השקדים הם רקמות דמויות כדור הנמצאות בצד האחורי של הפה מצידי הלשון, והשקד השלישי הוא רקמה דומה שנמצאת מאחורי האף. הרקמות האלה הן חלק מתאבעת של רקמות לימפתיות שמקיפות את הלואה ועוזרות בבניית מערכת החיסון עד גיל שנה. בילדים שסובלים מהפרעות נשימה בשינה ונחירות, ככל הנראה איזושהי מחלה דלקתית זיהומית של דרכי הנשימה העליונות גורמת להגדלת יתר של רקמות אלה. מעבר לגודל של הלואה של הילד, למצב שגורם להיצרות של דרכי הנשימה של הילד, עד כדי חסימה. בשלבים העמוקים של השינה יש רפיון של כל שרירי הגוף, כולל שרירי הלוע, והרקמות של השקדים הגדולות קורסות למרכז הלוע וחוסמות אותו. דבר זה מוביל לירידה ברביון החמצן בדם, ומפעיל במוח מנגנון אוטומטי שגורם ליקיצה, לעליית לחץ דם. לחיזוק מתח השרירים וכך בעצם הלואה נפתח חזרה ומאפשר נשימה חוזרת של הילד בזמן השינה. הבעיה זה שתופעה חוזרת כזו של חסימה, פתיחה, חסימה, פתיחה, גורם להשלכות משמעותיות על איכות השינה, מוריד את האיכות שלה וגם להשפעות ארוכות טווח כמו עלייה בלחץ דם כרונית ועד כדי במצבים הקשים ביותר לאי ספיקת לב. אופי השינה הזה גורם לילד להיות אה, פחות מרוכז מהלך היום, ירידה בהישגים הלימודיים, קושי בביצוע משימות, עצבנות, פעלתנות יתר, פחות מאשר אה, ש, אה, ישנוניות ועייפות כמו שמתבטאת במבוגרים. השקד השלישי כשלעצמו נמצא מאחורי האף והגדלה שלו בלבד יכולה לגרום גם לנחירות, אך גם לקושי בנשימה אפית. לפעמים נזלת ממושכת ולפעמים אפילו ביטוי של נוזלים באוזניים. החסימה הפית הזאת גורמת לנשימת פה קבועה, דבר שיכול לגרום לשינוי בשלד הפנים לאורך השנים. התופעה בדרך כלל מתחילה בילדים בגיל שנה עד שלוש, שהשקדים הולכים וגדלים מעבר לגודל של הלוע, ובערך בגיל שש-שבע השקדים מפסיקים את הגדילה והלואה ודרכי הנשימה של הילד ממשיכות לגדול. ככה היחס בין החסימה לדרכי הנשימה משתפר והתופעה הולכת ומשתפרת. למרות זאת, בשנים שהילד סובל מהנחירות והפרעות נשימה האלה, יש ירידה מאוד משמעותית באיכות החיים שלו, בתפקוד שלו במהלך היום, וחלק מהתופעות הן אפילו בלתי הפיכות. ולכן כן נהוג לטפל בילדים האלה, גם אם בעתיד הרחוק יכול להיות שהתופעה תלך ותשתפר. טרם נמצאה תרופה שיעילה בקיבוץ הרקמות האלה בצורה משמעותית ולאורך זמן, ולכן הטיפול המשמעותי והיעיל היום הוא בניתוח של הקטנת רקמת השקדים והסרה של השקד השלישי. הניתוח מתבצע בהרדמה... כללית, מבעד לפה, את רקמת השקדים הבולטת לתוך חלל הלוע מסירים, ונשאר חלק של רקמת השקדים, רקמה קטנה שבעצם שומרת על דופן הלוע, מונעת חשיפה של כלי דם ומונעת סיבוכים. בניתוח הזה ההחלמה היא בערך בין חמישה לשבעה ימים, אם זה ניתוח רק של השקד השלישי זה בערך שלושה ימים. הסיכונים של דימום מאוחר וקושי בשתייה הם הרבה יותר נדירים מאשר מה שהיה בעבר בניתוח של כריתת שקדים מלאה. לסיכום, נחירות בילדים צריכות להיבדק על ידי רופא אפר אוזן גרון. צריך לבדוק שהנחירות אינן מלוות בהפרעת נשימה חסימתית בשינה, מורידה את איכות החיים של הילד ועלולות לגרום לנזקים לטווח ארוך. יש טיפול היום, טיפול להקטנת שקדים והסרת שקד שלישי, היכולה לעזור מאוד לילד ולהחזיר אותו לניהול אורח חיים בריא, תקין ולאורך זמן.